מכירים את האנשים האלה שיש להם המון ביקורת, ביקורת כל הזמן, ביקורת עליכם, ביקורת על אחרים, ביקורת, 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 ביקורת? יש לי טיפ בשבילכם. תסכימו לקבל ביקורת, כי לפעמים ביקורת היא בונה, רק מאנשים שהם יותר מוצלחים מכם, רק מאנשים שעושים דברים יותר טוב מכם, כי מהם יש לכם ללמוד. הרבה פעמים ביקורת נובעת ממקום שהבן אדם יש לו רעיונות כוזבים, רעיונות לא נכונים, שלמעשה מנעו ממנו להצליח בחיים בעצמו. חשבתם על זה פעם? אומר לך, אחי, זה לא טוב שתתבלט יותר מדי. לא טוב כל הסרטים האלה שאתה מעלה לפייסבוק. לא טוב שאתה כותב ככה. לא כותב שאתה עושה ככה. אחי, איך אתה מצליח בעסק שלך? האם הוא מצליח יותר ממך? אם כן, תקשיב לו. אולי דעתו באמת קובעת וחשובה ויש לו מה לתרום לך. ואם התשובה היא שהוא לא מצליח יותר ממך, אז חברים, מה יש ללמוד מבן אדם שמלמד אותך איך להיכשל כמוהו? אז תקשיבו טוב כשבן אדם נותן לכם ביקורת. אני בעד ללמוד מכל אחד, גם מהילדים שלי. אני מקשיב טוב, כמובן לא מצפה שהילד שלי יותר טוב ממני עסקית, אבל כשבעל עסק בא ומבקר אותי ומאיר לי ואומר לי למה אתה עושה ככה, אני בודק מה הסטטיסטיקות של הבן אדם, ובודק האם הוא באמת אחד שהוא מצליח יותר מני, נותן איזה כובד משקל יותר גדול. כמובן, לשמוע, אני מוכן לשמוע את כולם, גם את הביקורת שלכם נשמות. אז קדימה, מי שרוצה לבקר אותי, מוזמן לעשות פה למטה, מי שרוצה למסור דש עם שיר, גם מוזמן, מי שרוצה לשתף, you welcome, ואנחנו נתראה באפליקציה, אם עוד לא הורדתם ייעוץ עסקי עם שני יהודים. ביי ביי.